אחים יקרים, חז"ל אומרים במדרש, כשם שאדם מברך את הקדוש ברוך הוא, כך הקדוש ברוך הוא מברך אותו. כשאומרים thank you השם, כשמודים לקדוש ברוך הוא, זוכים לפתוח שערי שמיים. אבל תדעו לכם שהרמב"ן מלמד אותנו בסוף פרשת בוי, וגם במסילת ישור מדבר על זה, שיש עוד דרך של thank you השם, שזה ביג thank you. כששומעים בכל הקדוש ברוך הוא, כשממליכים אותו עלינו, כשמראים שהוא בעל הבית, וה-thank you הזה מביא שפע. מעשה שהיה ביהודי אחד בעיר רחובות, שהתעורר בוקר אחד ושם לב שהוא לא רואה בעין אחת. הוא מאוד נבהל. הלך ממומחה למומחה ואף אחד לא מצא לו פתרון, בצר לו, לקח את התיק הרפואי שלו והלך לאחד מהעסקני רפואה הגדולים שיש בארץ ישראל. הוא רואה את כל התיק ואומר, אין ספק שיש לך בעיה רצינית. הוא שלח אותו לאמריקה, אמר לו, יש אחד פרופסור גדול, נומבר 1 בעולם. הוא הגיע לפרופסור באמריקה, הוא בודק אותו זמן רב, הוא אומר לו בסוף, צר לי מאוד, העין שלך גמורה, אתה צריך לעשות עין פלסטיק. הוא אומר לו, אם אתה לא עושה את זה, זה יכול להזיק לך גם העין השנייה ולאבד את הראייה לגמרי, חס ושלום. אבל אתם יודעים, יהודי לא מתייאש. הוא אומר לרופא, תן לי יומיים. בקושי עמד על הרגליים מרוב שברון. מצא בית כנסת, היה פתוח, היה אמצע היום, לא היה שם איש. הוא ניגש לפני ארון הקודש, והוא פרץ בבכי, לא יכל לדבר. אתם בטוחים מה הוא עשה? ויזעקו אל השם בצר לו. לא. כשהוא הצליח סוף סוף לדבר, הוא אמר, ריבונו של עולם, בוא אשתי ונחלמתי לאור ימפונה אליך. 50 שנה אתה נותן לי עיניים, ואני אף פעם לא אמרתי thank you כמו שצריך. עכשיו אני בא לבקש רחמים כשיש לי פרובלם, אני מתבייש. אתם חושבים שהוא דיבר רק על העיניים? הוא דיבר על כל האיבורים שבגוף. 3 שעות הוא עמד ליד ארון הקודש ואמר thank you. על שנות הילדות ושנות הבחרות ושנות הנישואים והולדת הילדים ועל גשמיאס ועל רוחניאס. בסוף הוא אמר תפילה של דקה. ריבונו של עולם, give me a chance. להודות לך על 2 עיניים עוד הרבה שנים ולעשות עם העיניים מה שאתה רוצה, שזה ה-thank you כמו שהסברנו. הוא יצא מהבית כנסת, הרגיש שנהיה לו קל, הוא התקשר לפרופסור, הוא ביקש לחזור עוד היום, הוא נכנס לפרופסור, הוא אומר, נחלטתי שם להסכים לכל טיפול, רק תבדוק אותי פעם נוספת ביסודיות, והרופא אומר, no problem, שם אותו עוד פעם על המיטה, עוד פעם כל המכשירים, פתאום הוא רואה שהרופא מתלהב, ומביא עוד אנשים לראות. אחרי כמה רגעים הוא משיב אותו על המיטה, הוא אומר לו, יש לי עצה בשביל העין, אני מציל את העין, אני לא מבין למה לא ראיתי בבוקר. לכו תסבירו לו שבבוקר לא היה מה לראות. הוא קיבל תחילת תרפי בארצות הברית והמשך לעשות לבד בארץ. הוא חזר לארץ ישראל עם 2 עיניים בריאות, ובזה לא נגמר הסיפור. ראש ישיב אחד סיפר את זה באיזה בית כנסת, אחרי 1.5 חודש הוא מקבל טלפון. הוא רבי, thank you, רבי, thank you. הוא אומר, מה thank you? הוא אומר, יש לי 2 בנות בבית, אחת בת 28, אחת בת 32, אין שידוכים, אין לי טענות, סוסם תפילוסי. על זה לא ידעתי שצריכים להגיד thank you. באתי הביתה וקבענו שמחר בערב הולכים לשבת אבא, אמא וכל הילדים עם דפדפות ועיתים, הולכים לכתוב כל הטובות שהקדוש ברוך עשה איתנו, כל אחד לחוד וכולם ביחד. הוא אומר, הרב, היה התרגשות גדולה מאוד. בסוף עשינו אותו דבר, אמרנו, ריבונו של עולם, התכנסנו כדי להוריד את שמך, אנחנו רוצים להודות לך על עוד 2 מזל טוב. אנחנו רוצים להודות. אומר, לפני 3 שבועות התארסה הבת הגדולה, והיום בלילה מזל טוב, נומבר 2. אתם מבינים מה זה thank you השם? זה פותח שערי שמיים, וה-thank you השם הזה כולל גם כן Vayimaen, הדבר הנפלא הזה, להראות לקדוש ברוך הוא, ריבונו שלהם, you are the boss, you the big boss על העיניים שלי. פעם אחת ביום אמרנו, פעם אחת ביום לפוחס, פעם אחת ביום. אפשר לפעול ישועס. בהצלחה.